במזרון יש לי דם את הפטף והתקחה אז אני לא יכולה לישון ויש לי פסיכולוגית שאומרת שאני מתקדמת ממש ממש יפה יש לי תרופות ומרשם תקבעתי מהרופא אבל אם יהיה לי אותך אז אין כל מה שיש לי פשוט לזרוק לתוך הפח את כל כך יפה, כל כך יפה שזה כואב אז בוא יתחי אותי ותשארי לי את הלב שזה כואב אז בואי תחי אותי ותשמרי